חלקים. הרמב״ם מסדר ג' חלקים בחיוב לשמוע בדברי חכמים. גזרתם, תקנתם ומנהגם. גם בהלכות ממרים, באיסור לעבור על דברי סופרים ובדין של זקן ממרה, וגם בהקדמת הרמב״ם, כשהוא כותב את הכוונה של החיבור שלו, לכלול את הדינים דאורייתא והדינים דרבנן, הוא מסדר, יש גזרות שחכמים גזרו שלא להגיע לידי תקלה, שאדם לא יטלטל פחות מארבע אמות בשבת, כדי שלא יטלטל בטעות ארבע אמות, זה גזרה. יש תקנות, מוקצה. זה הסיבה שתקנו מוקצה, זה כדי שאדם לא יטלטל, ולא חס וחלילה ייקשל גם בהוצאה. אבל זה תקנה. חזל, תקנו תקנה של מוקצה, זה תקנה חדשה. ויש מנהג. דיברתי הערב עם חתני, הגאון רבי יוסף חיים דרי, הוא הביא ראיה פשוטה. חבטת הערבה. אנחנו על חבטת הערבה אומרים, חבית חבית זה לא בריך, לא מברכים על חבטת הערבה. חייבים לחוות את הערבה מדרבנן. זה מנהג נביאים. זה מנהג שהנביאים התקינו. זה מנהג שהנביאים הנהיגו. חייבים לחוות. אבל לא מברכים על זה. כי הם לא התקינו את זה בתורת מצווה, כמו למשל נר חנוכה. שחזל תקנו מצווה מדברי סופרים שמברכים על זה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. פה לא תקנו את זה בתור מצווה, אלא בתור הנהגה. ולכן אין על זה ברכה של אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, כי גם חז"ל לא תקנו בתור מצווה. אבל זה הנהגה שחייבים להתנהג כמו שחכמים הנהיגו אותנו. לא מברכים על זה, אבל חייבים להנהיג ככה. ודווקא פה אצלנו בגיד הנשה, זה המקום שבו אפשר לראות הלכתית את העוצמה של התקנה הזו. הם מביאים שהפרי מגדים בפתיחה לאור החיים, וגם ביורה דעה כותב, שמנהג הזה של גיד הנשה זה דרבנן, זה פחות חמור מהדרבנן הרגיל, כי זה רק מנהג דרבנן. עוד מביאים בהגעות לשער עדולה, שהעמק שאלה, הנציב בספר עמק שאלה, כותב שאין על זה מכת מרדות. יש איסורים דרבנן שיש עליהם מכת מרדות, שמי שעובר אותם הוא מקבל מכת מרדות. למשל, מי שנושא חלוצה, כהן שנושא חלוצה, הוא מקבל מכת מרדות. המשנה בתחילת אלו אלוקין, גרושה וחלוצה. אומרים הראשונים, חלוצה כדי נסבה. למה הוא הביא את זה בכל אופן? כי לוקה מכת מרדות. זה מכות דרבנן. האחרונים, הראשונים, יש להם הגדרה, רק י"ג מכות, פחות, אבל מכת מרדות. ויש איסורים דרבנן שאין בהם מכת מרדות. אומר העמק שאלה, זה, המנהגם הזה של ישראל, זה חיוב דרבנן, אבל אין לו הגדרה של איסור גמור. כמו של חבטת הערבה, זה חיוב, אבל אין לה הגדרה של מצווה, זה בתקנה דרבנן של לעשות. יש מצווה כמו נר חנוכה ומקרא מגילה, ויש הנהגה כמו חבטת הערבה. גם בתקנות דרבנן של הלא תעשה, של האיסורים, יש איסורים גמורים שעליהם יש מכת מרדות, ויש הנהגה. חייבים לשמוע להנהגת חכמים, אבל אין על זה מכת מרדות. לפי דרכו, אפשר לומר חילוק עוד יותר יסודי וגדול. הרמב״ם בהלכות עדות, פרק י', כותב הרמב״ם, מה הדין אדם שאוכל בשר עוף בחלב? אנחנו יודעים שמי שעובר בלאו דאורייתא, שחייבים עליו מלכות, הוא נפסל לעדות. יש שני פסולים דאורייתא לעדות, כתוב בתורה, אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמאס. חמאס, אדם שגזל, או שהוא עבר עבירה כדי להרוויח כסף. לבה בריבית, הלווה בריבית, שכר בפירות שביעית. אדם שעבר עבירה בשביל בצע כסף, הוא נפסל רשע דחמאס. כי הוא מסוגל בשביל כסף לעבור עבירה, לא מאמינים לו בעדות, מדאורייתא. עוד דבר אומרת התורה, רשע. מה זה רשע?
יש לנו שתי מקומות שמצאנו רשע בתורה הלכתית. אחד בחייבי מיתות בדין, אשר הוא רשע למות, והשני בחייבי מלכויות. והיה עם בין, הכות הרשע. ולכן, מי שעובר על עבירה שיש בה חיוב מיתה, כמו חילול שבת, או כל האיסורים דאורייתא של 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 מיתה, שבת, איסורי עריות, כל הדברים שיש בהם חיוב מיתה, אז הוא נפסל לעדות. אותו דבר מי שעובר עליו שיש בו מלכות, הוא אוכל נבלה, טרפה, שקצים ורמסים, הוא נפסל לעדות כי הוא בגדר רשע. אל תשת עדך עם רשע להיות עד חמאס. כותב הרמב״ם, מי שאוכל בשר של עוף בחלב, אנחנו פוסקים שחלב עם בשר של עוף אסור מדרבנן. כי כתוב בתורה, בחלב אמו. יצא עוף שאין חלב לאמו. העופות לא, אין להם חלב. אז הם לא נאסרו מדאורייתא. אבל מדרבנן הם נאסרו. כותב הרמב״ם, מי שאכל בשר של עוף בחלב, הוא נפסל לעדות מדרבנן. כמו שיש מי שעובר על לאו עם דאורייתא, נפסל מדאורייתא. מי שעובר על לאו עם דרבנן, נפסל מדרבנן. מה הדין? מי שאוכל גיד הנשה, חלק שהוא אסור רק מדרבנן. הגיד הנשה שמעל כף הירך, או שמתחת כף הירך, נראה לפי הרמב״ם שהוא נפסל לעדות מדרבנן. כי יש לנו גיד הנשה שאסור מדאורייתא, אשר על כף הירך, מי שאוכל את זה נפסל לעדות מדאורייתא. ומי שאוכל את החלק הנותר שמתחת הכף ושמעל הכף, זה איסור גמור דרבנן, הוא נפסל עדות מדרבנן. אבל מי שאוכל את השומן של הגיד, שעליו רבנן לא אמרו את המילה אסור, זה לא לאו, אבל זה מנהגם של חכמים, מנהגם של ישראל, שחזל הסכימו למנהג הזה, הוא לא נפסל לעדות מדרבנן, כי הוא לא עבר ממש עליו דרבנן. אסור לאכול, אסור מדרבנן, אבל זה לא גדר של לאו גמור. אז זה נפקא מינה נוספת שיש לנו בזה, שזה רק מנהגם של ישראל. מי אמר שבאמת זה מוגדר כאיסור דרבנן? אולי זה רק מנהג, זה לא חיוב גמור, זה לא. אז לזה יש לנו ראיה גמורה מהגמרה בחולין ובמסכת פסחים. בחולין צדי א' עמוד ב', דף אחד לפני. וגם בפסחים בדף פג עמוד ב', הגמרה דנה, זה מתחיל במשנה בפסחים, אחרי שהיו גומרים לאכול קורבן פסח, למחרת והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. יש חיוב לשרוף את הנותר בבשר של הפסח. היה חלקים שתמיד חייבים לשרוף אותם. המוח שנמצא בתוך העצמות של הפסח, יש עצמות של בהמה שבתוכם יש מוח, את המוח הזה לא היה אפשר לאכול בליל הסדר, כי יש לאו ועצם לא תשברו בו. אז אסור לשבור את העצם, אז המוח הזה נשאר סגור בתוך העצם. אז אותו היו חייבים לשרוף למחרת, ביום הראשון של חול המועד, כל עם ישראל בירושלים היו הולכים לשרוף חלקים מהקורבן פסח שלא היה אפשר הלכתית לאכול אותם. מה החלקים? חלק אחד, המוח שבתוך העצמות שאסור היה לשבור אותם, ולכן הם בעל כורחנו נשארו לשריפה. חוץ מזה אומרת המשנה אגיד. גיד אנשה. אז למען דאמר יש בגידים בנותן טעם, אולי אפשר להבין את זה. אבל למען דאמר אין בגידים בנותן טעם, זה בכלל לא מוגדר כבשר. אז איך, מה פתאום צריך לשרוף את זה? אומר רבשי, יש כמה תירוצים בגמרה. רבשי, בפסחים ובחולין, אותו גמרה, שומנו של גיד. את השומן של הגיד, שמדאורה הייתה מותר לאכול אותו. ורק ממנהגם של ישראל אסור לאכול אותו, אותו היו שורפים בחול המועד. נשאלת השאלה, איך היה מותר לו לאכול את השומן של גיד הנשה של קורבן פסח? הרי להשאיר מהקורבן פסח חלק שלא אוכלים אותו, זה איסור דאורייתא. כתוב בתורה, ולא תותירו ממנו עד בוקר, יש לאו. זה לא רק מצוות עשה של ואכלו את הבשר בלילה הזה, יש ומצות, יש עשה לאכול את זה, שזה עשה דאורייתא, גם כן לבטל עשה דאורייתא, זה גם חמור מאוד, זה גם לאו. לא תותירו ממנו עד בוקר. השומן הזה שמדאורייתא מותר לאכול אותו, זה לא רק מותר,
זה מצוות עשה דאורייתא לאכול אותו בקורבן פסח. זה לא רק מצוות עשה דאורייתא, יש איסור גמור שלאו להשאיר אותו. לא תותירו ממנו עד בוקר. איך היה מותר להשאיר אותו עד בוקר? זה לאו, לאו דאורייתא. מה התשובה? מה שאמרנו, זה לא תשובה, זה הוכחה. רואים שהגדר הזה של מנהגם של ישראל, זה כוח גם כן של תקנת חז"ל. עם ישראל פרש מלאכול, וחז"ל הסכימו למנהג הזה. זה מנהג שעל פי חכמים, ולכן אסור מדרבנן לאכול את זה. זה לא מנהג טוב. אם זה היה רק מנהג טוב, זה לא היה יכול לדחות את החיוב לאכול את השומן הזה בקורבן פסח. אבל זה מנהג שחז"ל הסכימו עליו, אז זה חיוב גמור. זה איסור גמור. רק כמו שאומר הפרי מגדים, כמו שאומר העמק שאלה וכמו שהסברנו מקודם, זה לא כמו לאו מדרבנן, אין לזה גדר של לאו דרבנן, שאז נפסלים על זה לעדות מדרבנן ולוקים על זה מכת מרדות, אלא זה כמו איסור עשה מדרבנן. זה מנהג שרבנן חייבו להנהיג. זה לא איסור גמור. זה לא איסור של בגדר לאו דרבנן, אבל זה איסור גמור מדרבנן, ולכן גם זה נכלל בסוג... שאין מלכות, אין מכת מרדות, לא נפסלים לעדות מי שעובר על זה. זה סוג אחר של כוח, כמו שיש הבדל בין לאו של לא יבוא ממזר בקהל השם, לבין העשה של מצרי שני, ראשון ומצרי שני, שזה עשה וזה לאו, על זה לוקים ועל זה לא. זה שתי דרגות של איסור, הכל דאורייתא, אבל שתי דרגות של איסור. גם כאן המנהג זה דרבנן גמור, וגם זה בכלל הסוגיה של מסכת יבמות דף צדי, יש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, ושב אל תעשה. ולכן, בקורבן פסח לא אוכלים את השומן של הגיד, למרות שאין עליו מכת מרדות, ולא נפסלים על ידו לעדות. אנחנו קוראים בהפטרת פרשת וישלח, חזון עובדיה, הנבואה של עובדיה, עובדיה היה גר אדומי, והוא התנבא, הוא הציל מהנביאים, ושרתה עליו הנבואה, למרות שבדרך כלל לגרים אין נבואה, אבל כיוון שהוא מסר נפש, הציל מהנביאים, אז שרתה עליו הנבואה, והוא התנבא את הנבואה על מפלתה של אדום. הוא היה בין שני רשעים, הוא היה בבית של אחיו ואיזבל, ושמה, ועובדיה היה ירא את השם מאוד. הוא היה בין שני רשעים גמורים, ולא למד מעשיהם, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא ויתנבא על אותו רשע, עשיו, שהיה בין שני צדיקים, בין יצחק ורבקה, ולא למד, לא הסכים לקבל מהם ללכת בדרכי השם, אז עובדיה בא והתנבא על המפלה שלו. ושם כתוב בנבואה הזאת, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי השם דיבר. זה הפסוק, חז"ל מביאים אותו על מה שקראנו בפרשת שבוע שעבר, ויצא. ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב ללבן, תנה את נשי ואת בניי אשר עבדתי אותך בהם ואליך. הוא רוצה ללכת חזרה. מי? אמר לי רבי חלבו לרבי שמואל בר נחמני, מה ישנה ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף? אמנם זה היה בדיוק שמלאו השבע שנים השניות שיעקב היה התחייב לעבוד בשביל רחל בפעם השנייה. אבל הפסוק מדגיש שהסיבה למה יעקב רצה לחזור חזרה לבית של יצחק, כי נולד יוסף. מה ישנה? מה הרעיון? אומרת הגמרא, נולד יוסף, נולד סתנו של עשיו. מה שהיא מביא. זה הגמרא במסכת בבא בתרא, בדף קוף חף ג' עמוד ב', אמר לי, כיוון שנולד יוסף, נולד סתנו של עשיו. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה. הלהבה זה תוספת על האש, האש זה אש, והלהבה זה החלק שמתפרץ, השלבת שמתפרצת למרחוק. אז יעקב, יחד עם יוסף, זה אש להבה. והאש להבה הזאת צורפת את עשיו. אז מבואר כאן בפסוק, שיש כוח מיוחד, שמיוחס ליעקב. ויש כוח מיוחד
שמיוחס ליוסף. ושתי הכוחות האלה ביחד הם שורפים את עשיו. הוא השטן, הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות. מה הכוח ששורף ומחלה אותו? יעקב ויוסף. מה הבחינות המיוחדות של יעקב ויוסף? האנשים בעצמם, יעקב אבינו, יוסף הצדיק, מה הכוחות המיוחדים שלהם שעם ישראל לדורות, הרי זה נבואת עתיד, בית יעקב, לא רק יעקב, בית יעקב, בית יוסף, לא רק יוסף, בית יוסף. מה הכוחות המיוחדים של בית יעקב ושל בית יוסף? אז יש פסוק דומה בנבואת ישעיהו. ישעיהו התנבא על נפילת סנחריב. סנחריב היה מלך שכבש את כל העולם, מדינה אחרי מדינה, העביר ואסיר גבולות עמים ועתידותיהם שסותי. הקדוש ברוך הוא החליט להעביר את כל העמים מארץ לארץ, ונתן כוח לסנחריב, הוא כבש את כל העולם, מדינה אחרי מדינה. כל מדינה שהוא היה כובש, היה לוקח את כל בני אותו עם, ומעביר אותם לארץ אחרת. עד שהוא הגיע והגלה את עשרת השבטים, כיוון שהיה בהם הרבה, הגלו ישראל אחרי שהיו בהם שבע בתי אב שעבדו עבודה זרה, היה שבע מלכים שעבדו עבודה זרה, ואז הם גלו עשרת השבטים. ניתן לו כוח, אפילו על עשרת השבטים הוא הגלה אותם למעבר לנהר, הינכם בחלך ובגוזן, מקומות רחוקים. ואז עלה בדעתו לבוא ולכבוש גם את ירושלים. ישעיה הנביא נשלח לחזקיה לתת לו נבואות שסנחריב לא יצליח לכבוש את ירושלים. ומבואר בנביא, למי שלומד טוב את הדברים, שהנבואה הזאת של ישעיה הייתה רמז. כמו שאני עכשיו מנבא לכם שסנחריב ייפול לפני חזקיה, כך אני אנבא לכם שעתיד לבוא הגויים ייפלו לפני עם ישראל ויהיה הגאולה העתידה. ישעיה נקרא על שם הישועות שהוא התנבא, כמו שמובא בגמרא בבא בתרא בפרק ראשון, כולו נחמה. והנביא בעצמו אומר שהשם שלו נקרא על שם, מלדתו הוא נקרא על שם הייעוד שלו להתנבא ישועות, אז הוא התנבא על הישועה של סנחריב, וזה רמז לישועה שיהיה לעם ישראל לעתיד לבוא. ושם כתוב בפרק י' פסוק י' זיין, והיה אור ישראל, יעקב נקרא ישראל, אז כאן בפסוק, והיה אור ישראל לאש, וקדושו ללהבה, ובערה ואכלה שיתו ושמירו. אור ישראל יהיה לאש, וקדושו יהיה ללהבה. מה זה אור ישראל ומה זה קדושו? אז רש"י מפרש, אור ישראל זה התורה, שחזקיהו המלך לומד תורה, יחד עם כל עם ישראל, זה ישרוף את סנחריב. וקדושו מביא רש"י שני פירושים, או הקדוש ברוך הוא, שהוא הקדוש של עם ישראל, קדושנו, קדוש יעקב, רואינו רואי ישראל, אנחנו אומרים בברכת המזון, או הצדיקים, הם העם, אנשים הקדושים בעם ישראל, כך רש"י מביא. רבנו אגרא מווילנה, בביאור אגרא שם, כותב אגרא, כאי לישנה, אור ישראל הוא תורה, שנאמר, ותורה אור. האור של עם ישראל, מה זה האור של עם ישראל? התורה. וקדושו הוא תפילה, כמו שנאמר, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. הקדוש ברוך הוא נקרא קדוש על ידי יושב תהילות ישראל, על ידי התפילה של עם ישראל. ואיינו, אומר הגרא, תורה ועבודה, עבודה שבלב זוהי תפילה, כנגד יעקב ויוסף. שהם אש ולהבה, ולהבה היא תוספת על האש. אז הגרא כאן במילות קצרות מסביר, והיה בית יעקב אש, יעקב איש תם יושב אוהלים. יעקב הוא סמל התורה. ובית יוסף, מה זה הכוח המיוחד של יוסף? תפילה. יוסף כל ימיו היה ביטחון בשם, אמונה בשם, הוא היה גולה לבדו, את האלוקים אני אראה, בלעדי אלוקים יענה את שלום פרעה, שם שמיים שגור על פיו. יוסף זה בחינת תפילה. בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ביחד זה מה שמחלה את עשיו. זה כתוב במדרש רבה, על הפסוק הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אין לך חכמים באומות העולם כמו בלעם בן בעור, ואבומימוס הגרדי, יש שם עוד איזה מישהו,
הלכו כל אומות העולם אצל בלעם ושאלו אותו, האם אנחנו יכולים להזדווג לאומה הזאת? האם יש לנו אפשרות להקות בעם ישראל? הם שנאו אותם. חוץ מהמלאק אף אחד לא העיז לצאת. הלכו לשאול את בלעם, מה הוא מייעץ? אמר להם, לכו וחזרו אחרי בתי כנסיות ובתי מדרשות. אם אתם שומעים תקנוקות מצפצפים בהם, אי אתם יכולים להם. שכך הבטיחם אביהם הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. בתי כנסיות ובתי מדרשות. בתי כנסיות זה הכוח של יוסף, זה תפילה. בתי מדרשות זה הכוח של יעקב, תורה. תורה ותפילה. זה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. יש גמרא ידועה ומפורסמת, וגם עליה יש ביור מהגרא באותו דרך, באותו אופן. מעשה ברבי חנינה בן דוסה, הגמרא בברכות בדף למדלת עמוד ב', שהלך ללמוד תורה, רבי חנינה בן דוסה הלך ללמוד תורה. לפני מי הוא הלך ללמוד תורה? לפני רבן יוחנן בן זכאי. אז מי היה ראש השיבה הגדול? רבן יוחנן בן זכאי. ומי בא אצלו ללמוד תורה? רבי חנינה בן דוסה, הוא היה התלמיד. לימים חלה בנו של רבן יוחנן בן זכאי. נהיה חולה. כמה שהתפללו וניסו להתיר בעדו, לא הלך. לא התקבלו התפילות. אמר לו רבן יוחנן בן זכאי לרבי חנינה בן דוסה, חנינה בני, בקש עליו רחמים ויחיה. תבקש רחמים על הבן של רבן יוחנן בן זכאי, הבן שלו בעצמו, ויחיה. הניח רבי חנינה בן דוסה את ראשו בן ברכיו והתפלל, ואז הבן אמר להם שהוא נושא, ואז באמת הוא נושא, התרפא. אמר רבן יוחנן בן זכאי, אלמלא הטיח בן זכאי ראשו בן ברכיו כל היום, לא היה נענה. אומר, תראו, הוא התלמיד בישיבה, רבי יוחנינה בן דוסה, אחד מהתלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, הטיח ראשו, הוריד את הראש בין הברכיים, עשה תפילה שעה אחת, והתקבלה התפילה. אומר על עצמו, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בן ברכיו כל היום, לא היה נענה. אמרה לו אשתו, כלום חנינה גדול ממך, ייתכן? הוא בא ללמוד תורה אצלך. אמר לה, אני שר לפני המלך, והוא עבד לפני המלך. אני כמו שר, והוא כמו עבד. מה פירוש המילים? איך נהיים שר, ואיך נהיים עבד? מה הכוח של הבן אדם להיות שר, ומה הכוח של הבן אדם להיות עבד? אומר הגר"א, בביאור למגילת אסתר, פרק א', פסוק ג', הוא אומר, יש שני עבדי השם, שר הוא המושל בתורה. שר התורה היום קוראים לגדולי ישראל. שר שכתוב בגמרא זה אדם שיש לו שררה. איך יש לאדם שררה? כתוב בפסוק, בי מלכים ימלוכו, ונותנת לו ממשלה, מלוכה וממשלה. רבנן יקראו מלכה, כתוב בגמרא בגיטין. בי מלכים ימלוכו. שר, שררה, זה על ידי התורה. אדם שהוא מושל על ידי התורה. ועבד, אומר הגר"א, הוא העוסק תמיד בייחודים ובתפילות. אותו מהלך. רבי יוחנן בן זכאי היה שר התורה. רבים יחלו פני נדיב וכל הרע לאיש מתן, אומר הגר"א מבין לה בביאורו למשנה לפסוק הזה. כל העולם צריך את מי שמלמד תורה. כי כולם צריכים תורה, זה החיות של כולם. הוא אומר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. הוא אומר בעולם הבא כשמגיע אדם שר, כל הצדיקים בעולם הבא מחכים לו וכל הרשעים בגיהנם מחכים לו, אומר הגר"א. הצדיקים מחכים לו שילמד אותם תורה שם למעלה, כל המלמד תורה בעולם הזה זוכה ומלמדה לעולם הבא, והרשעים מחכים לו שיוציא אותם מהגיהנום. זה הסוד שרבי יוחנן בן זכאי אמר, יש לפניי שני דרכים. הוא אומר, אני הולך למעלה, אבל אני יש לי על הכתפיים עול, מחכים לי גם בגן עדן ומחכים לי גם בגיהנם לסדר עניינים. הוא היה שר התורה, הוא היה גדול התורה באותו דור. חנינה בן דוסה היה עבד, הוא עסוק תמיד בתפילות. ושמתי קודקוד שמשותייך, והבנייך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ, על העתיד לבוא. אומרת הגמרא, מה זה קודקוד? מה זה השם הזה קודקוד? איזה מין שם זה?
אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, פליגי בה טרן מלאכים ברקיע. רבי שמואל בר נחמני מספר שהיה מחלוקת בין שתי מלאכים ברקיע, גבריאל ומיכאל. ואמרלה תרי אמוראי במערבה, יהודה וחזקי הבנים של רבי חייא. גמרא בבא בתרא בדף ע"ה. אחד אמר שואם ואחד אמר ישפה. מה זה הקודקוד הזה? אחד אמר שואם ואחד אמר ישפה. אמר הקדוש ברוך הוא, הם חולקים כדן וכדן לאבה. שיהיה גם כזה וגם כזה. לכן זה נקרא קודקוד. קודקוד זה נוטריקון, כדן וכדן. מה העניין? אומר המגיד מקוזניץ' בספרו עבודת ישראל על הפטרה של נוח. שם כתוב, ועשתתי חדקות שמשותייך. אז אומר, להבנייך להבני אקדח וכל גבילך להבני חפץ. אומר, שואם זה אותיות משה. וישפה זה אותיות יש פה. אומר, זה אותו בחינה. היה מחלוקת איך יבנה ירושלים לעתיד לבוא. אחד אומר, בכוח התורה, עמל התורה של עם ישראל, הגיעת התורה של עם ישראל, זה מה שיבנה. שואם, משה רבנו, כוח התורה. ואחד אמר, תפילה, יש פה. תפילה לפני הקדוש ברוך הוא, השם, שפתי תפתח ופי, יגיד תהילתך, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. תפילה, בכוח התפילה, זה מה שיבנה, זה מה שיעשה את העתיד לבוא. אמר הקדוש ברוך הוא, כדן וכדן להווה. אומר עבודת ישראל, לעתיד לבוא, אנחנו נראה, כשיבנה ירושלים, בניין ירושלים יהיה על ידי שתי הכוחות האלה, על ידי הכוח של התורה, ועל ידי הכוח של התפילה. זה נכון בנוגע לעם ישראל באופן כללי, וזה נכון בנוגע לבניין האישיות הרוחנית של כל יחיד ויחיד. אדם נבנה על ידי שתי כוחות, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. בית יעקב אש התורה, והיה אור ישראל לאש. התורה זה האור שלנו, התורה זה הכוח, הבנייה יעקב ישתם יושב אוהלים. כל יחיד ויחיד נבנה על ידי כוח התורה, כמה שהוא עמל, כל אדם לפי הדרגה שלו, הרמח"ל מעריך, כל אדם מוכרח תורה, כל אחד באשר הוא, הבונה את הבניין הרוחני של הבן אדם זה התורה, והבונה את הבניין הרוחני של האדם זה התפילה, הדבקות, ההתעוררות, תפילה זה עבודה, עבודה שבלב, תפילה זה לא רק דיבור, זה התחברות לקדוש ברוך הוא, ההרגשה שהנה עומד ומדבר לפני מלך. כדי נוכדן להווה, אמר הקדוש ברוך הוא, מזה ייבנה וגם מזה ייבנה. כמו שבניין ירושלים מורכב משניהם, כך הבניין של כל יחיד ויחיד מורכב משניהם. אומרים שנכנסו פעם לרב שח וביקשו ממנו חיזוק על תפילה. חיזוק על תפילה, הוא כל חייו היה עמל התורה, הגיעת התורה, ביקשו ממנו מילות חיזוק על, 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 על תפילה. הוא אומר, הכרתי הרבה גדולי ישראל. הרבה אנשים גדולים שהגיעת התורה שלהם זה קשה לתאר בכלל במילים. הוא אומר, אבל אף אחד מהם, לא הכרתי אחד מהם שגדל בלי הפלגה בתפילה. לכל אחד מהם היה גם משהו מופלג בתפילה. זה ידוע שהחזוני שאמר בסוף ימיו, כשהוא היה פה בארץ, שהוא עמל, השקיע יגיעה ועמל בתפילה, יותר ממה שהוא השקיע בסוגיות החמורות שבש"ס. אפשר לפתוח חזוני ש... וכל אחד, אפילו מי שלא מבין מילה, וכולנו, אתה פותח את הספר פה שאתה לא יכול להבין מילה, כולנו רואים את היגיעה הנוראה שלו בעיון אלימות. הוא אומר, עוד יותר מזה הוא יתאמץ בתפילה, שבאמת יהיה לבן אדם את ההרגשה שהוא עומד לפני מלך. אחרי שנייה אחת כזאת, זה, הראש מתעייף, זה הרגשה של, זה מאמץ. הוא יתייגע כמה שיותר, עוד ועוד להרגיש שהוא עומד ומדבר לפני מלך. זה שני הדברים שבונים את עם ישראל. זה שני הדברים שעומדים לנו במשך הגלות נגד עשיו. בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. וזה הדברים שעתידים לבנות לנו את העתיד לבוא, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, כדן וכדן להווה. השם מזכנו להשתלם בתורה, להתייגע בתורה. השם מזכה אותנו לקבל טעם בתפילה, לקבל חיבור בתפילה, ונזכה להיבנות לפני הקדוש ברוך הוא, ממלכת כהנים וגוי קדוש.
גם בברכה על הארץ.